שהאישה שהולכת לא צנועה ברחוב, אין כזה דבר שהגברים לא מסתכלים עליה, אין כזה דבר, רזה, שמנה, יפה, מכוערת, נתקלים בה. כל גבר שמסתכל עליה בצורה לא צנועה, כל אחד מאלה שמסתכל עושה עבירה חמורה ביהדות. כתוב לא יראה בך ערוות דבר, וראה השם אלוקיך ערוות דבר בך ושב מאחריך. כל פעם שאני רואה חוסר צניעות אני עוזב את המקום. היום יש דבר מנהג שהיום הצעירים הם שכחו איך היה בימים של הסבתות שלהם. לפני 60-70 שנה אף אחד לא חלם לעשות חתונה מעורבת או ללכת איך שאנשים לבושות היום. כולם התחתנו בצניעות גדולה. גם החתונות היו הרבה יותר פשוטות מבחינת פאר, וגם כולם היו באות יפה, לבושות, לא היה את מה שקורה היום. היום זה נהיה מסיבה של פריצות. אישה, חשוב מאוד בשביל אישה להתלבש צנוע. אם היא מתלבשת חשוף, פתוח, צמוד, וגברים מסתכלים עליה, היא עבודה, נגמר הסיפור. חייבת להקפיד מאוד על הצניעות, כי אצל נשים זה עניין קריטי, כי אלוקים שונא זימה. הקדוש ברוך הוא לא אוהב זנות, לא אוהב חוסר צניעות, לא אוהב התנהגות לא יפה. אפילו הערבים מבינים את זה. אפילו ההודים שמשתחווים לאלילים, תסתובב בהודו, תראה איך הנשים שלהם לבושות. בנות של הקדוש ברוך הוא הולכות בחוף הים ערומות? איך זה יכול להיות? איבדנו צלם אנוש. היום אתה שואל זוג הורים, מה החלום שלכם על הילדה שהיא תגדל? ילדה בת 10, שתהיה דוגמנית, שכל איזה סוטה למינהו יסתכל עליה ככה ויזיל עליה ריר. זה החלום של האבא. אני הייתי הורג את עצמי, בבת שלי הייתה אומרת לי אני רוצה להיות דוגמנית. לא הייתי יכול לחיות דקה אפילו, רק מעצם המחשבה, אפילו שזה לא יצא לפועל. אבל אנשים, ראית את הבת שלי במגזין, יצא, במקום לברוח, להתאבד, להתחבא, ראיתם? מה אתה מראה? שאנשים מסתכלו עליה, כל הסוטים, כל הגויים, כל אלה שמסתכלים ועושים מי יודע מה עושים. איפה השכל שלך? אנשים אין להם תורה, אז הם לא חושבים.